שנה יהיה יריד אחר לגמרי, זה
לא יהיה וגם אתה לא תהיה אז אני שואל אותך אתה כל כך פעול ומוטרד שאין לך אפילו זמן להסתכל על השמיים אתה כל כך פעול ומוטרד שאין לך אפילו זמן להסתכל על השמיים אתה כל כך בהול ומוטרד שאין לך אפילו זמן להסתכל על השמיים אתה כל כך בהול ומוטרד שאין לך אפילו זמן להסתכל על השמיים להסתכל על השמיים להסתכל על השמיים להסתכל על השמיים